ממשיכים עם פרק הכתבות. בצד תור הזהב והישגים מופלאים בשירה, פילוסופיה, רפואה ובנקאות, היו גם השפלות ופוגרומים. זו התמונה שעולה מספר חדש שסוקר את תולדות היהודים בארצות האסלאם, הכתבה של חזי מחלב. מגלי האוקיינוס האטלנטי המלחכים את חופי המערביים של מרוקו ועד הרחק הרחק בערים הגבוהים של אפגניסטן, התגוררו במשך לא פחות מ-1400 שנים יהודי ארצות ערב תחת שלטונה של האימפריה הערבית האדירה. כל זאת ב-14 ארצות. ספרו של סר מרטין גילברט באוהלי ישמעאל, היסטוריון יהודי בריטי בעל מוניטין בינלאומי, מספר את סיפורם של היהודים האלה. הוא חשוב כי זה סיפור שלא סופר. בישראל לא מכירים את הסיפור הזה, שהוא למעשה שייך למחצית האוכלוסייה של מדינת ישראל. היום יודעים כולם ש-55% מאזרחי ישראל באו או צאצאים של יהודים מארצות ערב, מארצות האסלאם. בעיראק למשל, היהודים התגוררו יותר מ-1,000 שנה לפני הופעת מוחמד והאסלאם. מעמדם של היהודים היה של דימי, בני חסות, והם חויבו במס גולגולת. להיות בן חסות זה בדיוק כמו המאפיה, פרוטקציה, מה שנקרא, פרוטקשן, חסות, לשמור על מישהו שלא ירגו אותו. זה היה מעמד של השפלה. כשהיהודי בא לתת את הג'זיה, הוא מקבל סתירה ואומר תודה והולך. תתפלא לשמוע, זה כולל גם לפעמים תלאי או בגד בצבע מסוים. לא הנאצים המציאו את התלאי, אלא השריעה ואמנת עומר, כדי שידעו ברחוב שהאיש הזה הוא יהודי. יהודי האסלאם הוציאו מקרבם דמויות מופת כמו הרמב״ם, רבי יהודה הלוי, הרב סעדיה גאון ועוד רבים אחרים. רבי שמואל הנגיד למשל עמד בראש צבא מוסלמי שנלחם בספרד נגד הנוצרים. והנה עובדה היסטורית שלא תאמן. מי שהקים את האוניברסיטה היוקרתית ביותר בעולם המוסלמי לפני יותר מ-1,000 שנה, אלעזר שבקהיר, היה יהודי, יעקב אבן קיליס. בתחום התרבות למשל, המולייר של מצרים, המצרי, הוא יהודי. קראו לו יעוב סנווה, צאצאיו גרים היום פה בארץ, ומאוד גאים בדבר הזה. הוא הקים את התיאטרון בכלל במצרים. הבנק הראשון בקהיר במצרים היה של משפחת מוסרי, בנק מוסרי. אגב, אמי משפחת מוסרי, משפחת הבנקאים שבסוף המאה ה-19 הקימו את הבנקים הראשונים. קטאווי היה שר האוצר של המלך פואד, שהיה לפני פרו. שלא לדבר על העיתונות, היו 27 עיתונים בקהיר שכתובים בצרפתית, בערבית ובעברית אחדים מתוכם. התרבות, חיי התרבות, חיי הכלכלה, התעשייה, כל אלה התפתחו בידי יהודי מצרים. אין על זה שום עוררין. ככלל, בספר סיכום נפלא של אלפי הספרים והמאמרים שנכתבו על יהודי ערב. הם מעולם לא חיו ללא אפליה, אך לעתים די רחוקות סבלו מרדיפות. מצבם מעולם לא היה גרוע כמו מצבם של היהודים בשלטון הנצרות, אבל לעומת זאת, אין להשוות בין הישגי האמנציפציה וקבלת היהודים במערב הדמוקרטי ליהודי האסלאם. שליטי ערב ויתרו ברוב טיפשותם, ולמזלנו הרב, על מכרה זהב שהיה בידיהם, כשרדפו את היהודים בזמן מלחמת השחרור. כמיליון יהודים עלו ארצה עם הקמת המדינה. 1400 שנים באו לקיצן. סיק טרנזיט גלוריה מונדי, כך חולפת לה תהילת עולם. היהוד שאנו, אלוהם תאסיר בסוק קווי. יעני אשכף מתנפדים וכתג'אר יעני מערופים על מסתו العراق ומסתו ארתובתهم חארג' אל-עיראק. ואילו על מצבם של יהודי ארצות האסלאם בישראל, לא כדאי להכביר מילים. בהכנת הכתבה הזאת השתתף גם שרון חזן, ואנחנו רוצים לשוב עכשיו לעוד עדכונים.